עם חדש של יד שרה יעניק טיפולי שיניים בבתי אבות בפריפריה ללא עלות. המיזם יכלול מרפאות שיניים ניידות שיעברו בבתי אבות בצפון וגם בדרום, ויעניקו טיפולי שיניים לקשישים שיכללו מגוון רחב של טיפולים מניקוי אבנית דרך צילומי רנטגן ועד עקירות וטיפול בזיהומים, וכל זה יד שרה. תהיו ברוכים. תודה רבה.